עכשיו אני אגיד לכם את הקשר שלי, שלחות המוביל, חוטבד ולידר מניילון. לצורך העניין, חוט הלבן לחלוטין יהיה חוט הניילון, חוט קצת פחות לבן, סימונים, אדום כחול, יהיה חוטבד. תארי למרות את החוט אחר בצבע אחר, אז די דומים בצבע. אנחנו מבצעים את הדבר הבא. חוט הניילון, אנחנו בעצם נקפל אותו כשמדובר על מספר סנטימטרים בודדים. אני כבר לא יודע את התצוגה פה, שכשאתם פה בחוטים עבים. חוט הבד, אנחנו נשחיל דרך הכיפול ונבצע את הדבר הבא. נצמיד אותו. צריך לקחת מספיק חוט, כמו שעכשיו אנחנו נבצע אותו וצריך שיהיה מספיק. ניקח את היתרה ונתחיל ללפף מסביב. קוף צמוד 10 פעמים, כרגע אני אדגים רק 5, נוכחים את זה 10 פעמים. אחר 10 פעמים את היתרה משחילים בחזרה מהצד השני. קודם נשארנו כאן, נשארנו פה. שוב, מאוד מומלץ להרטיב את הקשר לפני המתיחה ולמתוח לאט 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 יצירה של קשר מושלם. יש הכל פתוח חזק, וזה הקשר שמתקבל. את הקצה הזה של הניילון יש לחתוך, כנ"ל את הקצה הזה של הבד, ועוד מומלץ עם מצית לשרוף מעט את הקצה שתיווצר פה מן גולה כזו, חוט ניילון, שבעצם תמנע החלקה מקרית, למרות שזה לא יקרה בין העולם. כנראה מומלץ לשרוף את הקצה, לגזור ולשרוף את הקצה של החוט בד, למנוע פרימה שלו, וגם כן ליצור בעצם איזושהי הגנה. מי שיש דוד מתכבד באופן מתאים, מאוד מאוד מומלץ להשחיל. בעצם מתכווץ על הקשר, למרות שהקשר הזה כמעט ולא מפריע לדבעת, בעצם יעזור למעבר יותר חלק של הקשר בטבעות.